ההתנתקות ואיתור. פצוע אחד, נזרק עלינו רימון לתוך האיתור. מקבל תמונת מצב, אנחנו בכניסה לאיתור, נכנסנו לגוף, קיבלנו רימון לכוחותינו, נכנסנו לתוך חדרים. פונה במצב תקין, אנחנו כרגע בתוך האיתור, נעלים את מערבה. שואל שנית, האם המחבל חוסל או ברח? עבור. חוסל, מזהה קלט, מזהה מחבל, מזהה הריסות של בן אדם, מחבל חוסל.